מכבי קר גאה להציג את מהפכת החדשנות בשירות. חברת מכבי קר, המותג הפרטי מקבוצת מכבי שירותי בריאות, הוקמה מתוך מטרה להעניק למבוטחיה היצע רחב של פתרונות חדשניים, עדכניים ומובילים בתחום הבריאות. סדרת מוצרי iHealth הינה מערכת לניהול בריאות. היא פותחה במטרה לתת מענה לתחום הבריאות, הרפואה המונעת וסגנון החיים. מד לחץ הדם הזה מתחבר דרך ממשק מיוחד למכשירי האייפוד, אייפון והאייפד ומשדר אליהם את מדדי הבריאות. מדובר בתהליך אינטואיטיבי המאפשר לכל אחד בלחיצת כפתור לעשות בו שימוש. המעקב אחר המדדים הבריאותיים עובר לבית של כל אחד ואחת מאיתנו וללא כל מאמץ. זוהי למעשה גישה מהפכנית לכל הקשור לשירותי בריאות אישיים ומתבצעת לראשונה בעולם. גיא, זה מד לחץ דם, אנחנו רוצים לראות איך אתה מרגיש. מד לחץ דם? לגמרי. איפה הפומפה, איפה הצג שיראה לי כמה, פעם היה כאלה, את יודעת? איזה פומפה, זה ממש ישן, הכל נמצא כאן אצלי. רוצה לנסות? אז יצא 107 על 78 והדופק שלך 98. אתה מתרגש אבל אתה תחיה, כנראה. גם ה-iBaby מוניטור משתייך לסדרה המתקדמת הזו ומאפשר בעזרת מצלמה המתחברת דרך רשת האינטרנט לעקוב מרחוק אחר מצב התינוק. תנועה קטנה של האצבע מאפשרת לשלוט על זוויות הצילום של המצלמה מרחוק. המשקל הזה עובד על אותו עיקרון, שידור המדדים למכשירים החכמים לצורכי ניטור, בקרה ושיתוף. המוצרים האלה מאפשרים לנו לתת ללקוחות שלנו שירות טוב יותר, מתקדם יותר וכמובן חדשני יותר. מכבי קר הייתה הראשונה לאמץ את טכנולוגיית ה-QR. ה-QR מאפשר באמצעות הסמארטפון להתחבר למקורות המידע המקוונים במהירות של צילום מהיר של הקוד. בעזרת ה-QR אנו מצליחים לספק ללקוחות שלנו מידע רב, מהיר ועדכני יותר אודות התרופות, תוספי התזונה או מוצרים אחרים שלנו עוד בזמן שהם יושבים על המדף. כל זאת ללא כל תלות במידע שמעביר יועץ השירות או הרוקח. החזון שלנו שהשירות החדשני הזה יאפשר בעתיד לרכוש את מוצרי מכבי קר בבית מרקחת וירטואלי ויאפשר רכישת מוצרים באמצעות קירות פרסום גדולים עליהם יופיעו המוצרים עם קוד QR. מודל דומה כבר עובד בסיאול, שם כבר מוכרת רשת שיווק המזון הבינלאומית טסקו מוצרי מכולת על קירות וירטואליים בתחנת הרכבת התחתית. המכונות האוטומטיות האלה ממוקמות בסניפי מכבי בהם אין בית מרקחת. המכונות הללו מאפשרות ללקוחותינו לרכוש ממגוון מוצרי מכבי קר בנוחות ובמהירות.